בשנים האחרונות עברנו תהליך של שינוי תפיסתי בבית ספר. תמיד הבנו שבית ספר הוא לא נועד רק ללימודים. התרבות הבית ספרית, התפיסה הזאת של בית ספר כבית חינוך לערכים, מאוד התגברה פה. כששולה מנהלת בית הספר פנתה אליי, על אף שהיא לא הייתה ברורה ולא ידעה מה בדיוק היא רוצה, הסכמתי לבוא כי תמיד תמיד מסקרן אותי לראות איך סביבה פיזית יכולה באמת להשפיע על אנשים ולחולל איזשהו שינוי על ידי זה שהיא מטמיעה תרבות וערכים. בכניסה לבית הספר יש שלט גדול שכתוב במצודות כל אחד יכול. זה היה בעצם אבן היסוד של כל מה שקורה בבית ספר. הרגשתי שהמוטו של הבית ספר הזה זה חנוך לנער על פי דרכו. וזה הדהים אותי. להורים קשה לחנך כל ילד לפי דרכו כשמדובר בכמה ילדים בודדים. וכשבית ספר לוקח את זה כדרך וכתפיסה חינוכית, זה אימם אותי וזה אתגר אותי מאוד. חלק מהתפיסה של העיצוב של המקום הזה היה שהמקום הזה של הילדים. היה לי ברור שהילדים צריכים להיות מעורבים. שוחחתי עם נטע, באמת הייתה ישיבת הנהלה, אלו רעיונות, אבל מישהו צריך לחבר אותן. היא כינסה את מועצת התלמידים, ובעיניי זה היה הדבר הכי, הכי משמעותי. כי היא לא פנתה למבוגרים, היא פנתה לילדים, שזה המקום שאמור לשרת אותם. היא ישבה איתם, שאלה מה הייתם רוצים שיהיה כאן, איזה חלומות יש לכם, והם סיפרו לה. הרעיון שלנו היה להקים מתחם פיזי שהוא יהיה בית עבור הילדים. אנחנו מדברים על זיהוי החוזקות והכישורים הטבעיים שיש לכל ילד או לכל אדם. התפיסה העיצובית שלי, מתוך המקום של חנוך לנער על פי דרכו, הייתה להביא את הטבע של החומרים. לא האמנתי שמהפריטים האלה אחד ועוד אחד וכל הדברים המשוגעים הקטנים בעצם הלבישה את המועדון באופן של הדרה שהיא ברמה מאוד מאוד גבוהה. המועדון הזה צמח מתוך הקשבה לאני מאמין של בית הספר ולערכים שחרטנו על דגל בית הספר. נתינה, קבלת השונה, כבוד. שהם ניהול של דיאלוג, שהם ניהול של קונפליקטים בדרכים לא אלימות, של יוזמה. אתה מרגיש יותר חופשי, יותר נוח לך לדבר עם חברים, להוציא את מה ששמור לך בפנים. בכיתה אנחנו צריכים להרים את היד עד שנותנים לך לדבר, כבר לקחו לך את מה שרצית לדבר, ופה אתה יכול לדבר בחופשיות עם חברים. כל הדברים האלה בעצם שבית הספר רוצה לחנך אליהם, בסופו של דבר מחפשים ביטוי מעשי בסביבה הלימודית. עצם השהות בו מאפשרת איזושהי פתיחות, הקשבה ושיתוף פעולה שהוא אחר מאשר בתוך כיתה, בין המסדרונות או בחדר המורים עצמו. העובדה שיש לנו היום את המרחב הפיזי שאנחנו קוראים לו מועדון, היא במידה רבה משפיעה על האקלים הבית ספרי. שם זה רק לימודים, לימודים ולימודים. פה זה כיף, זה חיים, יותר חופש. זה הבית של ההנהגה הצעירה. עבורי, עצם זה שהילדים היו שותפים בעיצוב של המרחב, במקרה הזה יש לזה ערך יותר גבוה מדיוק עיצובי. הכל עבודות יד של התלמידים. כל העילים האלה הם עשייה של תלמידים, והפסיפס, הילדים, כל דבר שעושים כאן. והיום, אני חושבת שזה משמש את המורים, את התלמידים, את הנהגה הצעירה. המועדון הזה סייע לנו להוציא לפועל את כל המטרות שאנחנו הצבנו לעצמנו כל השנה. לדעתי הפרויקט הזה הוא התשובה וההוכחה לכך שעיצוב הוא לא עניין של מותרות. עיצוב הוא כלי להטמעה ולהוצאה לפועל ולבוא לידי ביטוי. אני חושבת, בטוחה אפילו, שבכל בית ספר יש חלום כזה וכדאי מאוד לממש אותו, לא לפחד. לצאת, לחפש ולהגיע לעשייה. חלום שאפשר אולי להגשים.